הייתי בת 16, בדרך למכינת נוער בניסן נתיב, אמוניות הבמה, לאחר מכן במכינת בוגרים. בין לבין בתפר אני זוכרת שאחת המורות אמרה לי, אלוקים נמצא בפרטים הקטנים. זה נורא יפליא אותי, כי זה בעצם מה שנקרא כמו שבתניה, זה בעצם צמצום. זה ההפך מלבוא ולהגיד, הקדוש ברוך הוא לא צריך לציין בפנינו שהוא נמצא בפרטים הקטנים, הוא נמצא בכל מקום. ואני הייתי אז, בכל זאת תרם שומרת תורה ומצוות. אז אם אלוקים נמצא בפרטים הקטנים, איפה אנחנו נמצאים איתו שם? עסקה ביטון היקרה, מה שלומך? נהדר, תודה רבה, מה שלומך? ברוך השם, אז כולם באמת מכירים אותך בתור אוריאן רייס. בואי תספרי לנו בעצם על השינוי שקרה והתרחש במהלך השנה האחרונה, נכון? ממש ככה, כן. איך זה התחיל? ראש חודש אלול, האמת היא, זה היה בשלבים, כמו כל דבר בחיים, יש תהליכים, ואז זה לוקח קצת זמן של הסתגלות, מה שנקרא, אבל אני חושבת שזה היה כבר בילדות איפשהו, שהרגשתי שיש משהו מאוד עוצמתי בשם שלי, הוא מאפיין. היום זה כבר מאוד נפוץ, בהתחלה כשאני נולדתי, לא נזכיר, זה אומר בעצם גיל, זה ככה מגלה את הגיל, אבל בתקופה שלי זה היה שם נורא נדיר. אוריאן, בר אוריאן, היה אדם החכם ביותר, בתלמוד, אורייטה, אז תורה, אז הכוונה באמת של ההורים שלי היה שם עם משמעות, ואני זוכרת שתמיד הייתי אומרת לעצמי שהשם נורא נותן... כבד? לא בהכרח כבד, דווקא יותר ממקום של מיוחד. Mm-hmm. זאת אומרת, הוא נושא איתו הרבה מאוד צבעים, ומאוד, הוא ככה, את יודעת, משאיר. הוא מסמל גם את החוכמה שיש בך. תודה, תבואי כל יום, אבל בעיקר צלופן. זאת אומרת, מאוד מאוד מאוד, מאוד רועש מסביב לשקט הפנימי, אני חושבת שילדה צריכה בגיל צעיר, כשהיא בעצם מציגה את עצמה. וכשהצגתי את עצמי, אני זוכרת שתמיד הייתה מין תחושה כזאת של... וואי, יש כזה מין כנפיים רחבות כשאת אומרת אוריאן. ולא שם שלא שלכם. בדיוק. אז הייתי אומרת, טוב, זה כבר, זה מצטרף גם לה, את יודעת, לרושם הראשוני שאני ברוך השם נהנית להותיר, אבל אני חושבת שאיפשהו היה בזה משהו גם מאוד מחייב. ולא יודעים לגמרי שזה קשור, את יודעת, לעתיד לבוא, לתשובה ולזכות אבות, ובטח נדבר על זה במהלך הכתבה, על משהו שהוא בעצם... דורש מהאדם, שם יש לו משמעות מאוד מאוד חזקה, גם כי נותנים לו בשותפות עם הקודש ברוך הוא, איזה חצי נבואה כזאת, והשם הזה היה מאוד מאוד מחובר אליי. אני חושבת שבפעם הראשונה ששמעתי מהאדמו"ר מביאלה, שיש איזשהו משהו ככה שדורש מה שנקרא התבוננות, או לתת על זה את הדעת לפחות, על השם אוריאן, אז באמת היה לי איזושהי תחושה של כאילו רגע מה, אבל זה הזהות שלי, זה מי שאני, אני מאוד מחוברת לשם הזה. ואז... אז מתי פתאום התרחש המהפך הזה שחשבת באמת לשנות את השם? אז זהו, זה היה הדרגתי. זה לא בתחילת התשובה שלך או משהו. לא רק זה, זה גם היה הדרגתי. זה היה השלב ראשון, בואי תבדקי שם. ואז בדקתי שם, נורא התחברתי לשם עסקה. גם זה לקח קצת זמן, שזה בעצם, אני יודעת ככה, ניכנס לתוך המים העמוקים של להחליף שם, יש לזה משמעות. ואז באמת הוספתי רק את עסקה. זה היה לפני שש שנים. גם ראש חודש תמוז, שש שנים. ואז בעצם הייתי צריכה לעשות איזשהו משהו קצת יותר, מה שנקרא, ניקוי עורבות עמוק קצת יותר, לבוא באמת ולהוציא את כל החיטה ואת כל העשב, לבוא ולהוציא את הכל החוצה, לבוא ולהגיד, רגע, בוא נעברר באמת. יש איזשהו שינוי, התוספת של עסקה, של שוחחים ביופיה, בקדושתה, זה מאוד מוסיף איזשהו רובד שהרגשתי, אוקיי, זה יש לי איזה נופח מאוד יהודי שתרם נורא, אני חושבת אפילו לנשיות. אבל אז הבנתי שיש צורך מה שנקרא לעקור מן הבסיס, מהשורש, משהו שהיום מאוד מאוד נפוץ באוריאן, זה באמת משהו אני חושבת שמאוד מאפיין גם את הדור הזה, יש בזה משהו מאוד תחרותי וגם קצת זכרי, שמתקבע קצת בתנועת הנפש של האדם. זה משהו שאת הרגשת או משהו שלמדת עליו או שאלת עליו? מאוד הרגשתי, מאוד ידעתי שזה כאן, ומאוד הרגשתי שוב שאני צריכה לבוא ולגעת בזה. זה לקח זמן, לקח לי 11 שנים של תשובה לבוא ולגעת במקום הזה של בעצם מה שנקרא לטהר, לנקות קצת את העשבים השוטים. אורייס, כאן אנחנו מדברים המון על העכשיו, כן, על ההווה, על מי שאת היום. אבל בואי ננסה לחזור אחורה, קצת, את יודעת, לתקופה שהייתי ילדה. בואי תנסי לחזור לאיזושהי תקופת זיכרון, כן, משמעותית שהייתה לך בתור ילדה.
שבוא נגיד שהיא צווה אותך בתור מי שאת היום, הרי כל הילדות שלנו מעצבת אותנו עד שאנחנו נגיע למי שאנחנו, ההחלטות שלנו, הבחירות שלנו בחיים. אז ברשותך אנחנו נודע, התוכנית נקראת מנהרת הזמן, נחזור אחורה ולאט לאט נתקדם קדימה למי שאת היום. זיכרון ילדות. אני חושבת שהזיכרון הכי משמעותי בעצם שהיה לי בחיים היה בגיל 7. הייתי בסוף כיתה א', מצאתי איזה פתק קטן, איזה צטלה כזה, שהייתה עליו פרסומת שעושים תחרות שירה, איך לא, קראו לזה כוכב נולד, ברמת השרון, עיר הולדתי. והראיתי את זה לאמא שלי, אז היא אמרה לי, אוקיי, את רוצה, תלכי. כזה. היא תמיד מספרת את זה כזה בגאווה כביכול, כי אני לא יודעת מפעל לי את האומץ, פשוט הלכתי. ושרתי. אני זוכרת את היום הזה שהייתה את התחרות. ואני זוכרת רגע כזה שאני עומדת על המדרגות, מהצד, עם סמלה כתומה כזאת, וצ'יפופו, השם של השיר, קופיף קטן שאבא שלי הביא לי, שנייה לפני שבת, יום לפני, מגרמניה, נטס חזרה מעבודה שלא ידענו אפילו מספיק להגיע לתחרות במוצאי שבת. ועמדתי על המדרגות ומחיתי כפיים, לזאת שהופיעה לפניי. ואני זוכרת שכולם התפעלו מזה. אני לא הבנתי, כאילו, זה כל כך טריוויאלי, זה כל כך טבעי. בעיניי לפרגן, לא הרגשתי שזה תחרות. אז הקרוז כזה אמר, ועכשיו נציג לכם את הבחורה הכי, את הילדה הכי גדולה בתחרות, עוד רגע היא מסיימת אוניברסיטה והייתי הכי צעירה שם, אני זוכרת שצחקתי, ולא היה שם שום עקבות, לא היה שם שום חשש, פשוט עמדתי על הבמה, ושרתי את עצמי, ונהניתי מכל רגע. אני חושבת שהמקום הזה של איזשהו ביטחון בריא של ילדה, תמימה, שנהנית ממה שהיא עושה, הפך למשהו שטבוע בי בנפש, בתנועת הנפש שלי עד היום. היכולת הזאת של, לראות את, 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 את האור הגדול הזה בכישרון של ילדים, בין אם הם שלי או בין אם הם של אחרים, זו מתנה, הרגישות הזאת. זה משהו שמלווה אותי עד היום. וואי, מדהים. איפה את פוגשת את זה היום? המון עם הילדים שלי, מול המראה, וכשאני פוגשת נשים, כשאני פוגשת בערבי העצמה, ערבי השערה, ערבי הפרשת חלה, בתוכניות, טלוויזיה, בכתבות, בכל מקום שבו אני צריכה בעצם להביא את הלב, יהיה לי בבא כל הזמן, כל שבוע הוא מבקש את הלב שלנו. הלב הזה שפועם, אני חושבת שקצת הרבה עד היום יש בי המון מהילדה הזאת. היי מיוחד, בוא נתקדם ככה הלאה. לגיל העשרה, היה שם איזשהו דמות מסוימת שהשפיעה עלייך, סיפור מסוים, משפט מסוים שעיצב אותך, שגרם לך לחשוב אחרת, להתבונן קצת אחרת על החיים. הייתי בת 16, בדרך למכינת נוער בניסן נתיב, אמנויות הבמה, לאחר מכן במכינת בוגרים, בין לבין בתפר אני זוכרת ש... אחת המורות אמרה לי, אלוקים נמצא בפרטים הקטנים. זה נורא הפליא אותי, כי זה בעצם מה שנקרא כמו שבתניה, זה בעצם צמצום, זה ההפך מלבוא ולהגיד, הקדוש ברוך הוא לא צריך לציין בפנים שהוא נמצא בפרטים הקטנים, הוא נמצא בכל מקום, ואני הייתי אז, בכל זאת תרם שומר את תורה ומצוות. אז אם אלוקים נמצא בפרטים הקטנים, איפה אנחנו נמצאים איתו שם? ודווקא ברגעים הגדולים האלה, בצמיחה, בגדילה, אני חושבת שהוא נמצא בכל מקום, אבל זה נתן לי איזושהי סוג של חויבות להתבונן. מה הרגע הכי מרגש שעבר בחיים שלך? אני מניחה שהיו המון מן הסתם. אבל הרגע שהרגשת שוואו, פה אוריאן משתנה. פה קורה משהו לאוריאן. מכאן ועלה אני מקום אחר בנפש. אני חושבת שיהיו שני רגעים כאלה אולי, מהותיים, אבל בסופו של דבר זה המון נקודות כאלה בתוך התהליך, כי אנחנו צומחים. אבל רגע משמעותי היה בדיוק שקיבלתי על עצמי כזה את הכל. זה היה בתשעה באב, היה רגע ממש מכונן בתוך הכותל, שבעצם הבנתי ש... אני חלק מהעם, שיש לי שייכות,
שאני בתוך איזה מרוץ שליחים, שיש לי לפיד נורא חשוב אישי, פרטני שלי, שאני צריכה להעביר, בטח ובטח דור שני, לגיבורי שואה, ניצולי שואה. וזה היה בשבילי מקום שהבנתי ש... יש משפט שאומר, I can't go back to yesterday, because I'm not that same person anymore. לפעמים אנחנו רוצים עוד קצת לגשש באפלה ולבדוק אם זה עדיין שם, לאחז בזה. אני חושבת שזה היה הרגע שפשוט אמרתי, אני יודעת שסדר, סדר, סדר אוריאן אז חדש התחיל. וואי, מדהים. באיזה גיל פחות יותר זה? נגלה שהייתי בת 29. וואו. קצת לפני גיל 29, והיה עוד רגע כזה. דווקא לא מזמן. זאת אומרת, בשלב כזה, שאלת לעצמי כשקדוש ברוך הוא החליט לעשות אותי אימא. ועוד שלב, עוד נקודה מאוד משמעותית שהייתה קצת לפני ששיניתי את השם להורה. ברוך השם, עברת ככה איזשהו תהליך במקום הזה שנקרא זוגיות. מאוד. כן, זאת אומרת, משהו שהוא ככה תהליכי יותר, יותר מעניין מה שנקרא. מתוך המקום שאת עברת, כן, עברת כמה תהליכים בזוגיות. מה הדבר הכי חשוב שיש לך ללמד באמת את עם ישראל בעניין הזה של זוגיות? אני לא יכולה לקרוא לזה טיפ, כן, אבל איזה משהו שאת עברת ואת אומרת, וואי, תקשיבו, נשים, א' בגימר, כן? או משהו שמאוד מאוד חשוב לך. שאם הייתי יכולה ככה שכל עם ישראל ישמע אותו, זה היה זה. זה היה זה. אני חושבת שזה משהו שאני גם אומרת המון בערבים שלי. יש משהו מאוד מסוכן בשבריר שנייה הזה, כשאישה ובעלה מאבדים את הבושה אחד מהשני. תסבירי. אני אדייק. הבושה הזאת שנעלמת לנו, היא יוצרת בתוך הבית משהו פרוץ, גדר שהיא פרוצה. כל עוד יש לך איזושהי סוג של בושה מבעלך, את מייצרת לעצמך גדר שהיא מבורכת. אנחנו... הנה דוגמה. אני בדיוק עכשיו רוצה להגיד לך. תמיד אני צוחקת ואני אומרת לבנות, תנסי לבקש מבעלך שיקח פטיש מסמר, ישים אותו ליד הדלת. שימי שם המראה. תנסי ניסיון שבוע, שהוא ייכנס הביתה, ואת תהי אחרי שעה, שבשעה הזאת התאפרת, התגנדרת, התלבש, טיק-טק, סידרת הכל, הכל שמת בצד, ועברת עם עצמך תהליך של מה שנקרא התקשטות למענו. התהליך שבעצם הקדוש ברוך הוא עשה שנייה לפני שהוא הציג את חווה עמנו, השנייה, לאדם הראשון. תעמדי מולו, ורוב הסיכויים שהוא שאל שתי שאלות, או מה עשיתי, או לאן את הולכת. ואני רוצה שפשוט תחברי את עצמך למקום הזה, שאת עשית את זה נטו בשבילו. הרבה בנות מתקוממות ואומרות, מה, אני הייתי עם הילדים, ואני עבדתי, וגם אני היום בדור הזה צריכה לעשות, ולתפעל. רגע, בשביל מי את באמת עושה את זה? בשבילו או בשבילך? תחשבי על זה רגע. בשביל מי את מתקשטת באמת, אם את פתאום... מייצרת לעצמך שעה של התרגשות והתכוננות לכבודו. איך זה מתכתב עם הבושה? כי אם את מייצרת לעצמך פלטפורמה אימונית של להתרגש מבעלך, פתאום אוטומטית יש את אותה בושה של הרגע הראשוני, כשישבת בפגישה הראשונה, כשלא היית פתוחה, כשלא היית לגמרי את עד הסוף, שעדיין עוד היה את הרגע הזה, שאת מתביישת ממנו, שאת מתרגשת ממנו. שנייה לפני, של 10 שנים, שכבר מכירים, שכבר יודעים. אבל חשוב לציין מה, אישה באמת צריכה תמיד להתייפיה ולראות טוב מול בעלה, את דווקא המקום הכי טבעי והכי פשוט. אני אגיד לך על עצמי, אני ממש לא אוהבת להתאפר, מבחינתי זה מסכה, אמיתי אני אומרת לך את זה. זה מסכה, אני לא אוהבת, אני אוהבת כמו שאני, ושאני הכי טבעית, אז זה הכי, הכי, הכי יפה שיש. זאת אומרת, באמת, כל אישה שהיא הכי טבעית, ואיך שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, היא הכי יפה שיש. אז אני לא אומרת לא לטפח, אני לא אומרת את זה, אבל באמת זה מה שבונה את ההתרגשות בבני הזוג? אני באמת שואלת. אז אני אגיד לך שני דברים. דבר ראשון, במכתב מאליהו, של הרב דסלר, יש איזשהו... איזשהו... חשוב לזה, לא, חלילה וחס, לא להשקיע, ממש להשקיע והכל בזה. אני בדיוק בא להגיד את זה. אבל אני בדיוק חשוב מאוד זה. להשקיע, אני לא אומרת, אבל דווקא, איפור וזה וזה, אם אישה לא אוהבת את זה, אז מה? שנייה. אז אני אסביר.
קודם כל אצל נשים, יש איזה את הרגע הזה, ההתקוממות הטבעית הזאת, מהדור, שעל זה דיברתי, של רגע, מה? למה אני צריכה להתאפר ולהתאמץ ולהשקיע ולשים את המסכות האלה? רגע, בואי ננקה את זה שנייה. במכתב מליהו של הרב דסלר, זה צהל, הוא מסביר בדיוק בנקודה הזאת של נתינה ונטילה על הפונקציה של השקעה. פונקציה של השקעה יוצרת מציאות ותודעה של אהבה. זה על הילדים שלנו, זה על עצמנו, זה על הבעלים, על כל דבר שקשור בעולם היהודי בפרט, בקשר שלנו מול השם. עכשיו, לא נשים ימציאו את זה. הקודש ברוך הוא ימציא את זה. ההשקעה יכולה להיות גם מאוד רוחנית. כלומר, שנייה, נגיע לזה. כלומר, מאוד לימוד ביחד, לימוד משותף, הקשר האינטימי, זאת אומרת, דברים אחרים, לא? שנייה. אוקיי. אבל בהקשר הזה, ברור העולם בא ועצר ואמר, רגע, אני יודע מה עשיתי, אני יודע מה יצרתי, אני יודע מה בראתי, ואני גם יודע שהוא בן תמותה, ואני רוצה לקשט אותה, אני רוצה לקלוע לעצמות, אני רוצה לעזור לה, לנצוא חן בעיניו. אני דיברתי על ראשוניות, ואני דיברתי על המקום הזה של קודם כל, מתוך ההשקעה, לייצר אימפקט של התרגשות בעצמך, למול בעלך, שיחזיר חזרה לשורש, לבוסריות ולבושה. הבושה הטבעית הזאת. את יכולה לבוא ולהגיד לי, עכשיו יש בעלים שבכלל לא אוהבים את הנשים שלהם מאופרות. הם לא אוהבים אותם מקושטות. זה לא תלוי איפור, או תלוי בגד, או תלוי... זה היה סמנטיקה. אבל גם אם אנחנו נכנסות לא לסמנטיקה, יש משהו בזה שאת מייצרת אצלך, מכורח הציבות והמציאות, השקעה, התרגשות, הכנה, שאת עכשיו הולכת להצטלם, או הולכת לאירוע. את התארגני, את התרגשי, אני רוצה שתעצרו לשנייה אחת מלעשות את זה בחוץ, ולהתכנס פנימה. זה בהחלט. אני מדברת על המציאות הזאת שבו כולם היום כלפי חוץ, והכל מוקצן, והכל מובה החוצה. כשחוזרת הביתה, את עושה את אבו עגל, הגולגול ז'ונגלר עם איזה מזלג תקוע, עם גלביה, עם איזה פאץ' כאן וקטני אקונומיקה, ואת עוצרת לרגע ואומרת, רגע, למה הוא מקבל את השאריות? לא עשרה קיצ'ו אותי בחופה. אחד. כשאת הולכת לאירוע, את תשקיע, כל אחת עם זה בעגילים המיוחדות. כשאת מתארגנת לשבת, כן. את מתייחסת לקדושה. אז את זה אני מדברת. לתת את הדעת על הגדר הרביעית, כמו שהגאון מווילנה אומר, לתת את הדעת אם טוב לו לאדם להיברא או לא, אז את הגדר האחרונה לבוא ולהגיד, רגע, אני כאן, ועכשיו אני פה בשבילך. עצרתי את הכל, את הספונג'ה, את ההתעסקות, אני פה בשבילך. נכון, בעצם המשפט ככה הכי חשוב שמה שאנחנו בעצם דיברנו עליו זה באמת להשקיע בזוגיות, וכל אחד תיקח את זה למקום שלה. ממש. אם זה באיפור, או שזה בבגדים, או לא משנה מה, אבל... בעצמה. בעצמה, בילדים מתוך בזמן. זה, אבל כדי שזה יהיה... כן. בקשר הזוגי. בדיוק, אז אני אחד הדברים שאני אומרת הרבה פעמים לנשים, זה באמת המקום הזה של להשקיע בזמן, כאילו בזמן האיחוד, בזמן אין, לא משנה, ואם, לא משנה מה קורה. חייבים פעם בשבוע לפחות, כאילו את ובעלך לבד, בלי פלאפון, בלי כלום, רק את והוא, לא משנה מה תעשו ביחד, אבל העיקר להיות ביחד. חובה הכי קריטי. תגידי, ומה מיוחד באימהות שלך? וואי, קודם כל שהייתה בלתי צפויה מבחינתי, להיות אימא, זה המתנה הכי יפה שקיבלתי בחיים. אם אני חושבת על זה לעומק, אני צריכה בעצם להעביר איזשהו מסר, שילווה את הילדים שלי כל החיים שלהם. וכבר סייפלר אמר, אין דבר כזה חינוך ילדים, רק דוגמה אישית. אז כאילו זה בעצם כל הזמן, לאורך כל החיים, לגדול איתם ולצמוח איתם, הדבר שהכי חשוב לי בעצם היום, בייחוד את הבת שלי. כי בנות זה אנחנו. אז להתחיל מהמקום הזה של ללמד אותן על ידי עצמנו, לאהוב את עצמנו קודם כל. כמה זה חשוב. מתוך זה, שאהבו את עצמה. אני חושבת שבדור הקודם, איזה מתיקות ופשטות הייתה לאימא שלי, ולסבתא שלי עליה השלום, שיבדו לחיים ארוכים ההורים שלי. אמן. דור אחר. ובכזאת מתיקות, הם כל כך סמכו עלינו, ונתנו לנו את המקום הזה להיות אנחנו. ואני חושבת שהדור של היום נורא זקוק, שיחזקו אותו, יגידו לו שהוא בסדר, שהוא טוב, ללמד אותו שפה חדשה, וזו השפה החדשה שאני מלמדת את עצמי. זו נקודה חשובה. בדיוק, מקודם על אסתר המלכה ועל האימהות הקדושות שלנו, יש איזושהי דמות, אולי מהתנך, או לאחר מכן, כן, שהשפיע עלייך במיוחד, או שזה בתהליך התשובה, או בכלל דמות שככה מהווה השראה. חד משמעית.
זה משהו שתמיד הולך איתי מהיום הראשון שחזרתי בתשובה, ומלווה אותי גם כמעט אפילו לפחות עם את כל שבת. רחב. רחב? רחב. וואה, מפתיע. אמא שלי נורא פחדה שאני אקרא לבת שלי רחב. ממש ככה, היה לה ממש חשש על זה. רחב היא בעצם הקונסנזוס לדבר, למקצוע עתיק ביותר בעולם, שבעצם ייווה את השפל שבמדרגה של המין האנושי. ומתוך העובדה שהיא הייתה הכי מניפולטיבית, בכישרון אדיר למרמה ולשקר, והמקום הכי פרוץ והכי מתונף שיכול להיות באדם, היא עשתה תשובה, והיא זכתה לשמונה כהנים בנים. היא לקחה את הדבר הכי שפל, והפכה אותו למלכות. היא הגישה לבורא עולם, בעצם, את המנחת תודה הכי יפה שהיא יכולה להעניק לו על ידי תשובת המשקל. אני חושבת שרחב, לאורך כל ההיסטוריה, נותנת לנשים את העוז, את התעצומות נפש, את הכוח ואת האהבה, להאמין ממקום כל כך יפה, מעבר לזה שהייתה אחת מארבעת הנשים הכי יפות במין האנושי, להעניק לאישה את האמונה הפשוטה, שאיפה שלא תהיה, ולאן שלא תגיעי, בסוף את יכולה להיות הבת הכי מובחרת של השם יתברך. ואורה, עסקה יקרה, איפה את עוד 5 שנים? מה היעד הבא, מה שנקרא? היעד הבא? אני אקריא לך. ספר ששינה לי את החיים, המתנה הכי יפה שקיבלתי מעבר לילדים שלי. כך אמר להם הקודש ברוך הוא לישראל. בניי, כלום חיסרתי לכם. מה אני מבקש לכם? איני מבקש אלא שתהיו אוהבים זה את זה ותהיו מכבדים זה את זה. ומתוך הספר איך לדבר לילדים כך שילדים יקשיבו ולהקשיב כך שהילדים ידברו. אנחנו במסר היום יומי שלנו, היום בעוד 5 שנים, בעוד 10, בעזרת השם, בבניין בית המקדש, סועדים לשם עם ילדים בריאים, עם לומדים בריאים, עם ברוך השם עוד בנות שאנחנו מפיצים בהם את הדרך הזאת, וממשיכה להתוות דרך. עכשיו אנחנו התחלנו פרויקט חדש שנקרא ראי תפקיד חייך. זה בית ספר לשירה ואומניות הבמה, דרך הידברות, שאני אמונה שם על השירה. כן, ביחד איתי, עוד קולגה שלי, הרבנית נעמי כהן, שהיא אחראית על מה שנקרא לנפש, דרך האומניות הבמה, וגם תנועה וריקוד עם קרן בנין, דוקטור קרן בנין. ושלושתנו בעצם רוצות בעצם להגיש לבנות את הנפש המדברת, השרה והעמלה, מתוך המקום הזה של הקדושה, להפיץ את האמרה הזאת של להיות אישה חזקה בתוך בית יהודי, רוחני, וראי תפקיד חייך האמיתי מהמקום הזה. אז בעזרת השם, שתהיה לנו סייעתא דשמיא. אמן, איזה יופי, שיהיה בהצלחה רבה. אמן, תודה רבה. אמן, אמן, בעזרת השם, שיהיה אך ורק בשורות טובות. אמן לנו לכל ישראל. וואי, עסקה יקרה, ממש נהניתי לדבר. היה לי כיף. וואי, נהניתי מאוד. תודה רבה. גם אני, מאוד נהניתי. תודה רבה, זכות. שיהיה רק בשורות טובות, אמן, והצלחה בכל מה שאת עושה. אמן, בעזרת השם. תודה רבה לכן, הצופות בבית, איזה כיף שהיינו בואו לתוכנית ביחד. נהננו, החכמנו, למדנו כל כך הרבה, בעזרת השם. תראה בתוכנית הבאה.